היי, אני מתן. זה כמו שאתם רואים, החולצה שלי נראית כמו פח זבל. באיזה מזל שיש אותך. אריאל. אריאל! אריאל, זה עבודה. כמו שאתם רואים, ג'ק קצה של אריאל פועל בצורה יעילה, מהירה, והיא חשוב מסיף את כל הקטמים. אתם מאמינים? אתם רואים בעצמכם? תודה רבה, אריאל. אריאל, אחד הקטמים, ומנצח אתכם.